כאן אצלנו תכירו את הכוכבת האמריקאית היפה שמשחקת סוכנת מוסד ובאה לסיור היכרות בארץ, וגם... האמת שכן, אבל מה אכפת לנו להיות מנומסים? טוב, ישראל ממש הפכה לעלייה לרגל, המון כוכבים מגיעים לפה בתקופה האחרונה. קוטה דה פבלו, כוכבת NCIS, הסדרה האמריקאית המאוד מוצלחת. שבואי נודה שלא ממש שמנו אליה לב, עד שקוטה דה פבלו, שקצת השם שלה נשמע כמו כינוח מצוין, וגם הסדרה, כאילו לא בולטת בארץ. ובוא נגיד שהיא פשוט נראית טוב, אז כולם מתלהבים מזה שהיא בארץ. בדיוק. הנה, אפילו אני בחורה אומרת את זה. בכל מקרה, היא בילתה ערב תל אביבי למדי. אז בואו נראה מה שלום קוטה דה פבלו. קוטה דה פבלו, שמשחקת ב-NCIS, סוכנת מוסד ישראלית, הגיעה לארץ כאורחת משרד התיירות ועברה כאן את מסלול החובה לאורחים המפורסמים. We've been to Jerusalem, the old city, we went to the Dead Sea, we went to Masada, we went to, I've been in Tel Aviv, we went to Whiskey A Go Go last night. NCIS היא סדרת בת של ג'אג מבית היוצר של CBS. היא מספרת על צוות סוכנים מיוחד משירות החקירות של המרינס וחיל הים האמריקאי. דה פבלו, צ'יליאנית במקור, משחקת שם את הסוכנת זיווה דוד. Federal agents, halt! It was supposed to be a European woman. They didn't specify where from. But not from the Mossad. Oh, obviously not. They didn't even know she was Israeli. Until I showed up, and all of a sudden it was like, she's Israeli. את הביקור דה פבלו בחרה לסיים ביפו במסעדת קורדיליה, ואחרי חופשה של 8 ימים בארץ וקצת אלכוהול, כבר אפשר לבדוק את רמת העברית. אני לא רוצה פתגם אותך. אני לא רוצה הפתגם? Am I saying this right? Probably not. העונה הרביעית של הסדרה משודרת בערוץ הולמרק, ויש גם מסר לצופים הישראלים. She will come again, she promised. I will, and I will hit the club scene, and maybe find an Israeli husband. עכשיו לפני